הוקם מתוך חזון עמוק לשינויים תרבותיים בתחומים של חדשנות, טכנולוגיה, יזמות במועצה האזורית זבולון. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם אדג', המרכז לחדשנות, כמעט 5 שנים. התהליך שהתחלנו באדג' מתחיל מבתי הספר, עושים תהליך של מיפוי צרכים, התאמה אישית לכל בית ספר, להטמעה של החדשנות, היזמות והטכנולוגיה שתתאים לו ולתרבות שלו. בעצם השנה בבית ספר שלנו מתקיימים מספר מיזמים, מכיתות א' עד ו'. בכיתה א' את פלא למידה באנגלית. יש שם משחקים, וגם לפעמים יש שיעורי בית, וגם ששמים לנו הרבה שירים. זה גם יותר כיף. גם סייף סקול, אני עובדת המון בשיעורי חינוך חברתי. קרה איזשהו אירוע חריג, ויש נושא מאוד מאוד בוער. יש צ'אט 24/7 שאפשר לשלוח, והוא בשניות מוצא את המערך המתאים ומקל עלינו בחיפוש, בהכנה. הפעילויות שיש בתוך המערכים מותאמות לעולם של הילדים, וזה משהו שהוא מעולה. בשבועות אנחנו למדנו איך להציג את עצמנו בתור נשים, ולמדנו על נשים שעשו דברים גדולים. מה שאהבתי זה עשינו את התכונות ואת החוזקות שלנו, ואז גם אפשר ללמוד על כל אחת. היינו ממליצות גם לעשות את זה שנה הבאה לשכבת ו', כי זה מעניין וכיף שזה רק בנות ולומדים הרבה דברים. את אוריגמטריה במתמטיקה, את ספיקינג פל באנגלית, שאנחנו משתמשים בו גם בד' וגם בה'. החינוך הפיננסי שזה וואו. הילדים פשוט נהנים מכל שיעור, מהמשחק, מהדברים החדשים שהם לומדים. אני חושבת שזה ממש חשוב שכשנהיה גדולים נדע מה לעשות עם הכסף שלנו. נושאים כמו שוק ההון, ברוטו ונטו. כאילו בוחרים נגיד לקנות בית ועושים עסק, ביטוח. אני מגיעה הביתה ואני שומעת את ההורים מדברים על זה או משהו, אז כאילו אני מבינה פתאום מה הם אומרים. אני נגיד חוסך 25% מהכסף. אז כל אפשר אני מבזבז. חצי מהכסף שלי בפיקדון וכשאני. וכמובן יש את ענק של ספרים, שזה כבר שנה שנייה, הילדים מחכים והם עובדים על זה במרץ, על הספרים, הם אוהבים לשחק עם ה-AI, עם התמונות שיתאים לסיפור שהם כתבו. מתקיים פיילוט אצלנו בבית הספר עם 4 מבוגרים, שנקרא הקשר הרב-דורי. יגיעו 4 מבוגרים מהקהילה, והתלמידים שלנו יכתבו את הסיפור שלהם. שמחתי מאוד ללמוד מילדים, שזה מאוד מרגש. להוציא ספר בשילוב עם AI שאני לא מכירה, אין טוב מזה. אני מאוד אוהבת לעזור לאנשים מדברים שלא מכירים. זה ממש כאילו כיף ללמד אחר ולהראות לו דברים שהוא עוד לא יודע ושגם הוא יכיר את זה. אנחנו מלמדים אותה והיא מלמדת אותנו. נחמד להגיע שוב לבית ספר, ובטח ילדים מהשכונה ומוצאים קשרים. אני ממש אוהב לעזור ואני אוהב לכתוב ספרים וזה מרגש. ה-AI מאוד מדובר השנה, אז כאילו אפשר להשתמש בזה גם, וזה לא רק לרשום את הספר. והשילוב הזה בין הילדים למבוגרים הוא משהו מדהים. הם יושבים איתם, הם עוזרים להם עם המחשבים, המבוגרים מביאים את הסיפור שלהם. גם הילדים מאוד מאוד מחכים לזה וגם המבוגרים. היה לנו אירוע באדג' במרכז החדשנות, שבאירוע הזה אנחנו הצגנו את התוצר שלנו בילי. אנחנו כאילו הסטארט-אפיסטים שהם ילדים, וזה ממש מגניב. היה שם כמו במה כזאת, והרגשתי כאילו אני מציג את זה מול הרבה אנשים. כל המיזמים האלו מעודדים את החדשנות, את האני מאמין של בית ספר נופי, התנסות, רב-תחומיות, בחירה והנאה. זה הדבר, ברגע שיש דברים שהם אחרים, שהם לא הספר והמחברת, אז הילדים עם מוטיבציה, עם רצון, עם הנאה פנימית יותר לעשות את הדברים. תודה לאדג'. אנחנו מתרכזים עכשיו בחיבור שבין אקדמיה, באמצעות אומנים, תעשייה, הייטק, מערכת החינוך. בהזדמנות זאת אני רוצה להודות למורים ולתלמידים, כל מי שנרתם לעשייה המרובה והחשובה, ואנחנו מחכים ביחד איתכם לראות את ההמשך.